ניגש סוף סוף לעבודה. ערב טוב וברכת ברוכים הבאים לכל באי ובאות מרכז סימבליסטה. ברשותכם, אני מבקש לפתוח את סדרת הרצאות יום ג' במדעי היהדות לשנת תשע"ז, סדרה המתקיימת ברציפות קרוב לשני עשורים מאז נוסד המרכז. הסדרה במקורה הייתה פרי יוזמתו של פרופסור אהרון דותן, הראש הראשון של המרכז, והוא גם זה שטיפח אותה במשך השנים והפך אותה למוסד של קבע. זו בשבילי הזדמנות לשלוח מן המקום הזה איחולי רפואה שלמה לפרופסור דותן, שכולנו מייחלים לשלומו ולהבראתו. באותה נשימה אני מבקש לקדם בברכה את פני אורחנו היקר, הסופר אברהם בית יהושע, שברוב אדיבותו נעתר לבקשתי לחנוך את הסדרה. וכשם שאני שמח על נוכחותו של בולי, כך אני חש צער על היעדרה של אשתו ובת זוגו, דוקטור רבקה יהושע, הלוי איקה, שהלכה לעולמה באופן פתאומי בי' באלול תשע"ו. איקה, פסיכולוגית עתירת מוניטין בזכות עצמה, הייתה נוכחת באופן קבוע בהרצאותיו ובהופעותיו הפומביות של אישה בארץ ובעולם, וכמעט שאי אפשר היה לראות אותו בלעדיה. רק בשישה באפריל, במסגרת בימת ספר, ערכנו כאן את הסופר ניר ברעם. אברהם יהושע היה גם הוא במדיינים, ולי היה העונג להסב בשורה הראשונה באולם לצידה של איקה, שכדרכה עקבה אחרי מהלך הדברים גם מתוך אמפתיה, אך גם מתוך עמדה של ריחוק וביקורתיות. איקה נעמה לי מאוד. היעדרותה כאן הערב ועכשיו מורגשת היטב, ואי אפשר שלא לזכור ולהזכיר אותה במעמד זה. אני רוצה גם לבטא את הערכתי ותודתי לאברהם יהושע, שחרף הימים הקשים העוברים עליו, החליט לעמוד בהתחייבותו כלפיי וכלפי הקהל שנאסף כאן, ובא לשאת את הרצאתו כפי שנקבע מלכתחילה. בעיניי אין זה בגדר המובן מאליו. ולעניין הסדרה שלה בחרנו לקרוא בשם יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל בפתח המאה ה-21. בשנת 1975 הופיע ספרו של ישעיהו ליבוביץ' יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל, ספר שהכיל הרצאות ומאמרים שנשא ליבוביץ' במשך תקופה של 30 שנה, משנת 1943 עד שנת 1974, תקופה מקיפה כדברי המחבר עצמו את הדור שלאחר חורבנו הגדול של בית ישראל, שהוא גם דור המאבק על הקמת ביתו החדש, של הקמתה של המדינה ושל מחצית יובל השנים הראשון לקיומה, ממלחמת העצמאות ועד מה שלאחר מלחמת יום הכיפורים. בדברי המבוא לספר הסביר ליבוביץ' גם את פשרה של הכותרת. אני מצטט, יהדות ועם יהודי אמורים בכותרת בלא הידיעה. אנחנו רגילים להגיד היהדות, העם היהודי אומר, יהדות, עם יהודי אמורים בכותרת בלא הידיעה. העיון והדיון במשמעותם הוא נושא הספר. כבקובץ שקדם לו, גם עיקרו של ספר זה הוא היהדות, שעם ישראל בהווה כבעבר הוא התגלמותה בפועל. המחבר, ואולי יחד עמו גם קוראי ספרו, יערערו בהישגים ובכישלונות של גילום זה. מדינת ישראל, המדינה היהודית, נדונה מבחינת משמעותה לגבי העם היהודי. לשון אחר, כמכשיר וכאמצעי, ולא כערך וכתכלית, סוף ציטוט. למעלה מארבעה עשורים, לאחר פרסום ספרו הנודע ורב ההשפעה של ליבוביץ', אנחנו מכנסים את הפורום הזה לסדרה שתכלול 20 הרצאות,
שנועדו כולן לבחון ולברר מזוויות שונות ומנקודות השקפה שונות את שלושת המושגים המרכזיים שאותם סימן ליבוביץ', יהדות, עם יהודי, מדינת ישראל, על מערכת הזיקות המסובכת והמסועפת שביניהם. ליבוביץ' כאמור ערך את הדיון בתקופה אחרת ובנסיבות אחרות לגמרי. אנחנו נמצאים כבר באמצע העשור השני של המאה ה-21. זה משהו לא נכון במה שאמרתי? אנחנו נמצאים באמצע העשור השני של המאה ה-21. מדינת ישראל תציין עוד מעט את שנת ה-70 להיווסדה, אך כובדן של השאלות המתעוררות נוכח שלושה המושגים אלה, ועוד יותר מזה, נוכח מערכות היחסים ביניהם, נותר בעינו. במובן מסוים, הרבה עניינים אף נסתבכו ונסתעפו עם השנים, והתרתם נראית לעתים יותר נואשת היום מכפי שנראתה בעבר. ואין מדובר בשאלות שהן פילוסופיות, תיאולוגיות או היסטוריות בלבד, אף שבמקורן הן כאלה. מדובר בשאלות שיש להן השלכות ברורות לגבי מציאות החיים כאן בארץ ולגבי קיומנו כלאום וכציבור. מאז חתם ישעיהו ליבוביץ' את ספרו, עברנו עוד כמה מלחמות. הקונפליקט עם ערביי הארץ הלך ועצים. ידענו מהפך פוליטי עתיר השלכות ושינויים מרחיקי לכת במערך הכוחות שבין ימין לשמאל. היינו עדים לתהליכי התחרדות והדתה וחווינו מחלוקות פנימיות עזות בשאלות של דת ומדינה. המתח הבין הדתי שלתומנו חשבנו שהוא עתיד להיעלם רק פשט צורה ולבש צורה. המאבק עם התפוצה היהודית נמשך גם הוא, ונוכח כל אלה עלינו לחזור ולשאול את עצמנו מחדש את אותן שאלות בסיס שהעלה ליבוביץ' ושמהן אמורות להיגזר התשובות או הפרוגנוזות לגבי התנהלותנו כאומה וכחברה. בין השאלות והנושאים שנעלה בסדרה זו, ואני מביא רק כמה דוגמאות, מדינת היהודים או מדינה יהודית, יהדות מול דמוקרטיה, היהדות הדתית ומדינת ישראל, ישראל ויהדות ארצות הברית, מדינת היהודים ומדינת כל אזרחיה, היחס בין יהדות עבריות וישראליות ועוד ועוד. הדוברים והדוברות שהתייצבו כאן במהלך השנה האקדמית תשע"ז יהיו סופרים, אנשי אקדמיה מדיסציפלינות שונות, רבנים, חברי כנסת, מחנכים והוגי דעות, אנשים ונשים בעלי עמדות, אידיאולוגיות ופוליטיות שונות, כשכל אחד ואחת יציג את תפיסתו ואת גישתו. אני מקווה שבעזרת התובנות והכלים שיוצאו לנו, נוכל לחזור ולבחון את הנושאים הנדונים, לעשות חשבון נפש אינטלקטואלי ורעיוני, ולעסוק במידת האינטנסיביות והעומק הדורשים במה שכינה הסופר יוסף חיים ברנר, איש העלייה השנייה, בשם הערכת עצמנו. ואת זה ננסה לעשות בחלל המרומם ורב ההשראה של מרכז סימבליסטה, מדי יום שלישי ואולי גם בימים שבינתיים. לא במקרה פניתי אל אברהם בית יהושע בבקשה לפתוח את הסדרה. יותר מכלל הסופרים הפועלים היום במדינת ישראל, בולי הוא הסופר המקדיש נתח עצום מעבודתו הספרותית לכתיבה שיטתית, עקבית ומושכלת על בעיות השעה, ועוד יותר מזה על שאלות עקרוניות ונושאי בסיס הקשורים באותו משולש שציינתי בראשית הדברים, יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל. לגבי רבים מאיתנו, בולי הוא מחברם של סיפורים מופלאים כמו שלושה ימים וילד, או חתונתה של גליה, או רומנים דוגמת המאהב מולכו, מרמני, מסע אל תום האלף, או שליחותו של הממונה על משאבי אנוש, יצירות שמכוחן היה לסופר בעל שם עולמי. אבל בא בעת שוקד יהושע תדיר על חיבור מאמרים, רשימות וספרים שלא רק מתעסקים בשאלות הנחשבות כאקטואליות, אלא חותרים ללא לאות, פעם אחר פעם, לעריכת בירור נוקב ביחס למהותנו כלאום, כדת, כחברה, כמדינה,
לשאול שאלות על תודות ישראל ואף על נצח ישראל, ולהציע את הדיאגנוזות ואת הפרוגנוזות שלו לגבי תופעות אלה. מבחינה זו הוא ממלא בצורה מאוד מוחשית את הפונקציה של הצופה לבית ישראל, שמהווה מאז ומתמיד מרכיב חשוב בדמותם של כמה מן האישים המובילים בספרות העברית החדשה, סמולנסקין, ילג, ביאליק, ברנר, יצחק למדן, אלתרמן ואחרים. דבריו מופיעים תדיר בעיתונות היומית, בכתבי העת השונים, הרצאותיו בנושאים אלה נישאות בכל אתר ואתר, ולא אחת היה שותף לפולמוסים רעיוניים ופוליטיים שהרעישו מוסדי ארץ. חלק מעבודותיו אלה כונסו בשלושה ספרים בולטים המייצגים מגמה זו בכתביו. בזכות הנורמליות, שראה אור ב-1980, די בסמוך לספרו של ליבוביץ', הקיר וההר, מציאותו הלא ספרותית של הסופר בישראל 1989, ושימו לב לתת הכותרת שמציעה בעצם הגדרה חדשה למושג של הצופה לבית ישראל בהקשר הישראלי. והספר השלישי, אחיזת מולדת, 20 מאמרים ורישום אחד, משנת 2008. רשות הדיבור נתונה סוף סוף לסופר אברהם בית יהושע, שירצה על הנושא היתוך או ריתוך במעמד הר סיני. בבקשה. תודה רבה. לפני שבוע, אני לא יודע אם שמתם לב, התפרסם מאמר מאוד חשוב בעיניי בתרבות וספרות של הארץ. הכותב לא ידוע, שמו עזר גת. הוא כנראה ישראלי שמלמד בקמברידג', והוא כתב האם הלאומיות מומצאת. המאמר הזה, שלא נגע רק בשאלות יהודיות או ישראליות, בעצם יצא כנגד התזה המקובלת בעולם ההיסטורי, שמושג הלאומיות הוא מושג חדש. הוא מושג של המאה ה-17, 18, 19, מקסימום 20. אבל הוא יוצא כנגד זה וטוען ומביא דוגמאות רבות מעמים שונים ורבים, והוא מראה עד כמה מה שנקרא העמיות. אולי זה מושג שיכול להחליף את המושג לאומיות. העמיות הייתה קיימת במקומות רבים שהתגבשו סביב קבוצות אתניות ששמרו על רציפותם במשך שנים רבות, במשך מאות שנים, אם לא אלפי שנים. קרוב היה תמיד לשער שהעם היהודי הוא אחד העמים היחידים ששומר כאילו על התבנית היסודית שלו במשך אלפי שנים, אבל בעצם הוא מראה שזה קשור בעמים רבים. זה מאוד עזר לי המאמר הזה, שאני הרגשתי, ידעתי את התזה הזאת, הרגשתי באופן אינטואיטיבי, אבל לא יכולתי להוכיח אותה בצורה המובהקת שהוא הוכיח אותה, כיוון שכאשר אני מדבר על שאלות יסוד שקשורות בחיינו, אני הולך אחורה ומרגיש שללכת אחורה אלפי שנים זה רלוונטי לבעיות שאנחנו עוסקים בהם היום. כיוון שחלק מהמבנה של ה-DNA שלנו נוצר כבר, כמו שבעמים אחרים, נוצר כבר בתקופות מאוד מאוד מוקדמות. אני עדיין לא עקבתי אחרי השתלשלות של הסדרה הזאת בטלוויזיה של תוהו ובוהו, אבל כנראה שזאת סדרה מאוד מאלפת שבודקת ארכיאולוגית והיסטורית את היסודות של הארץ הזאת והיסודות של העם כפי שהם. אני רואה, ואפשר לראות את זה גם בנוכחות שלכם היום כאן. אתם אנשים, אני בן 80, אז אני יכול לומר, אתם לא ילדים, אבל אתם לא צעירים מדי, ובכל אופן, שמעתם אלפי הרצאות בענייני יהדות ובענייני זה, ועדיין אתם באים, משלמים כסף, מפנים לכם זמן, ובאים לשמוע עוד פעם על נושאים שכאילו כבר שמעתם עליהם בלי סוף. אבל זה לא בגלל ששמעתם עליהם בלי סוף, אלא בגלל שיש כאן איזה בעיות שלא פתורות ומעסיקות.
ולכן אני לא ספק אם בנורווגיה יושבים אנשים בגילכם ומתעסקים בבעיות היסוד של האתניות הנורווגית כפי שהתגבשה בימי הוויקינגים ובמקומות אחרים. כבר נפטרו הבעיות, אבל אנחנו עוסקים בשאלות הללו כיוון שהן מעיקות, ואתה באמת אמרת את זה, הן שאלות רלוונטיות של חיים ומוות, לא שאלות תיאורטיות, אלא שאלות של חיים ומוות. וכך גם הדבר שקשור בלימודי התנ"ך האינטנסיביים, שמתרחשים בארץ הזאת לימודי תנ"ך, חוגי תנ"ך, וחוזרים ואומרים שוב פעם ושוב פעם מעמיקים בתנ"ך. ההנחה המקובלת שסיפורי התנ"ך ודברי הנביאים משמשים באופן גורף כבסיס לציונות היא לא מדויקת, למרות הדגש הרב שבן גוריון וחבריו העניקו ללימודי התנ"ך. סיפורי התנ"ך, ואני לאחרונה הרבה זמן לא ראיתי אותו, אבל לאחרונה משום מה, זה מחלת אשתי, אני ישבתי וקראתי אותו, קראתי ודפדפתי בו כל הזמן. סיפורי התנ"ך הם רבי פנים, אוצר סיפורים עשיר וחד פעמי, מיתולוגיה ספרותית, חוק ומשפט, אבל אין בהם אחידות אידיאולוגית, בוודאי לא רמה מוסרית שווה או חד משמעית. יש דברים איומים בתנ"ך, איומים מבחינה מוסרית. להגיד שזה ספר הספרים המוסרי, צריך לפתוח את התנ"ך ולהראות ולראות כל כך הרבה דברים בלתי מוסריים בעליל שנמצאים בתנ"ך. ובכל אופן התנ"ך הוא מקור רב עוצמה ומתמיד לזהות הישראלית והיהודית, יותר מהקוראן למוסלמים או מהברית החדשה לנוצרים. כי התנ"ך אינו רק מקור השראה והכוונה דתי, אלא גם הוא בעיקר לאומי. לכן בדיקה מדוקדקת של התנ"ך יכולה לחשוף את המקור וגם את ההבנה לכמה כישלונות קשים ביותר שפקדו את העם היהודי בהתנהלותו ההיסטורית רבת השנים, וכמה כישלונות שעוד חלילה עלולים לערוב לו בעתיד. לכן כל ניסיון להבין את מבנה היסוד של הזהות היהודית חייב להתחיל באותו צירוף ראשוני של דת ספציפית, דת ספציפית, אמנם בעלת השראה, חזון ובשורה אוניברסליים, אבל דת ספציפית לעם ספציפי, עם ישראל. הצירוף הזה של דת ספציפית לעם ספציפי הוא הצירוף שמייחד את היהודים באופן מעבר לכל השינויים שכל העם מתייחד בהם, הוא מייחד את היהודים משאר העמים. מבחינה זאת, למשל, חג מתן תורה הוא מהווה אירוע מכונן להבנת הצירוף הזה. ואין משמעות או חשיבות לשאלה האם מדובר כאן באירוע היסטורי אמיתי שהתקיים במדבר סיני לפני אלפי שנים, או רק באירוע תודעתי מיתולוגי בעל משמעות דתית נרחבת שגובש בתקופת בית שני. העובדה שבמשך אלפי שנים חוגג עם ישראל בדבקות את חג מתן תורה על מלוא משמעויותיו, ועל פי המסורת עוד מקדיש לחג ליל שימורים של לימוד ועיון, מוכיחה לנו שהאירוע התודעתי הזה חזק, יציב ומשמעותי מהרבה אירועים היסטוריים אמיתיים. כלומר, אי אפשר לדעת אם היה דבר כזה בהר סיני או לא היה, אבל זה לא חשוב. כלומר, שמבחינה תודעתית הוא משמש אבן פינה יסודי ביותר במשך אלפי שנים להבנת הזהות היהודית, כפי שיותר מאשר אירועים היסטוריים אחרים מוכחים שקרו. ואני אומר כבר עכשיו, הבירור שיעשה להלן לגבי המהות של הצירוף הזה, בין דת ספציפית לעם ספציפי. זה לא נעשה לשם לימוד אינטלקטואלי בלבד, אלא לשם מטרה מעשית שהייתי מצמיד אליה מתוך יומרה מוסרית את התואר תיקון. לא תיקון עולם, זה אחד הביטויים הכי מאוסים עליי. אנחנו מתקנים את העולם, מדברים, מתקנים את העולם. אתה יכול לתקן את העולם. הבעיה היא לא לתקן את העולם, הבעיה היא לתקן את עצמך. ביטוי ריק ויומרני שמדברים על תיקון עולם, שהיהודים מתקנים את העולם. אלא הבעיה היא תיקון עצמך. זה, יש לזה מטרה צנועה וסבירה. אם כן, ואני טוען, וזאת הנחת היסוד,
שהיא כבר התבררה בכמה וכמה מקומות, שבצירוף המיוחד הזה, בין דת ספציפית לעם ספציפית, מקופלות כמה וכמה בעיות יסוד מוסריות וקיומיות של התנהלותו של העם הזה בהיסטוריה האנושית עד עצם היום הזה. ולא רק בגלל הפורעניות הקשות והמשונות שנפלו עליו משחר לידתו, שסיאן היה בשואה כמובן, אלא גם בגלל העובדה שלמרות גילו המופלג של עם בן יותר משלושת אלפי שנה, הוא נותר עם זעיר בגודלו. זעיר מאוד 3,000 שנה, ואנחנו בקושי היום 13 מיליון. וגם אפשר לומר, חלק מהם זה אנשים ממוצא יהודי באמריקה, הם לא יהודים במובן שאנחנו מדברים. אבל אחרי 3,000 שנה זה 13 מיליון. אני רק בזמן שהייתי ילד, הסינים היו 400 מיליון, והגעתי לגיל 60, הם כבר היו 1.2 מיליארד. אם כן, הצירוף, הבירור של הצירוף הזה שנעשה בהר סיני, יעזור לנו להבנה של תשתית הזהות היהודית כפי שעוצבה בראשיתה, תשתית שמאז ועד היום נוספו לה כמובן תכנים רבים, אבל בבסיסה היא אותה תשתית. אם ננסה לעזר במשל מתחום המחשבים, אנחנו מתבונים עכשיו בזהות היהודית כמו מתבונים במחשב. ובמחשב נייד, היהודים מאוד ניידים, אז זה מחשב נייד. הרי במרכזו של הבירור להלן ננסה להבין את מנגנון ההפעלה שלו, כלומר ננסה להבין את החומרה ולא את התוכנות והקפצים שנשתלו ונאספו בזהות הזאת במשך הדורות. כלומר אנחנו רוצים להבין עכשיו את החומרה של את מנגנון ההפעלה של המחשב הזה, של הזהות הזאת. והשאלה שתעמוד במרכז הבירור דלהלן יכולה באופן מטאפורי להתנסח כך. האם בהר סיני, בעת מתן תורה, הותחו הדת והעם יחדיו, או רק רותחו אחד לשני? או במילים אחרות, יש הבדל בין התחה לבין ריתוך. האם הטמפרטורה בסיני בעת מהלך תהליך מתן תורה הייתה גבוהה מספיק כדי להתיך את התורה שניתנה על ידי משה או האלוהים למקשה אחת עם הלאומיות או עם העמיות של בני ישראל, באופן שלא ניתן יהיה עוד להפריד בין שני המרכיבים האלה, או שהטמפרטורה במדבר סיני לא הייתה מספיק גבוהה ותורת ישראל, הדת, רק רותחה ללאומיות או לעמיות של העם היהודי, ולכן אפשר אולי יהיה אמנם במאמצים רבים ובטמפרטורה נגדית, לא רק להפריד בין שני האלמנטים הללו, אלא גם לצרף ללאומיות הישראלית גם אזרחים ישראלים בני דתות אחרות. אם כן, השאלה היא היתוך או ריתוך? אם היתוך, אי אפשר להפריד. הותחו שני דברים ביחד, המולקולות תתערבבו זה בזה, אי אפשר יהיה להפריד. אם זה הותחו רק, הריתוך אפשר לפרק, אמנם במאמצים, בקושי, אבל אפשר לפרק את זה. לכן אני מאמין שבהר סיני, למרות מאמציהם של משה והאלוהים, לא צלח מעשה ההיתוך, והתרחש בעצם רק ריתוך בין הדת הספציפית ללאומיות הספציפית. הסיבות לכישלון הן רבות, אבל בראש ובראשונה נבע הכישלון לטעמי מכשל מוסרי עקרוני המקופל בהיתוך מסוג זה. שייכות לאומית אינה יכולה להיות מותנית באמונות, דעות ורעיונות, אלא היא אמורה להיות ללא תנאי, כמו שייכות משפחתית. גם בן רוצח הוא בן לאביו ואמו. הם יכולים לגנות אותו, יכולים לנדות אותו, אבל הם לא יכולים לעקור אותו ממשפחתם ולטעון שהוא איננו בנם. גם מרגל לא רוצח המונים, הם בנים לגיטיים לעמם. אפשר להוציא אותם להורג, אבל אי אפשר להכיר אותם מהלאומיות שאליה הם שייכים על אף מעשיהם הקשים. אני זוכר את מאמרו של תומאס מן, היטלר אחי. כלומר, הוא אמר
האיש שלחם בכל כוחו, תומאס מן, נגד המשטר הנאצי, ועוד ב-36 עזב את גרמניה, ושידר בבי-בי-סי נגד המשטר הנאצי, כתב היטלר אחי, כלומר הוא אחי ללאומיות. ואם להיטלר היו ילדים, תומאס מן היה צריך וילדיו לדאוג לחינוכם של ילדיו של היטלר, כמו שדאגו לחינוכם של ילדים של גבס וגרינג ואחרים. כלומר, כל ראשי המשטר הנאצי הם גרמנים, בנים לגיטימיים ללאומיות הגרמנית, ואין גרמני שרשאי להתכחש או לשלול את זהותם הלאומית הגרמנית. מאידך, כלומר, הלאומיות היא ללא תנאי. כהנא שייך ללאומיות. הבוגד ביותר שייך ללאומיות. אתה יכול להניש אותו, אתה יכול לנדות אותו, אתה יכול להרוג אותו, אבל אתה לא יכול להגיד הוא לא שייך ללאומיות שלך. מאידך, דת המבטיחה גאולה ומורה על הדרך המעשית והמוסרית להתנהגות האדם אינה יכולה לעצר על הגבול הלאומי, והיא בעצם צריכה להיות נגישה ופתוחה לכל אדם, תהיה לאומיותו אשר תהיה. כך הם בעצם כל הדתות המונותאיסטיות הגדולות, האסלאם, הנצרות והבודיזם. אם האלוהים, לפי הדת היהודית, הוא אלוהי העולם, קונה שמיים וארץ, הוא אינו יכול לעצר בגבול הלאומי של עם מסוים ולהיות נגיש ומחייב לעם אחד בלבד. זה עניין עקרוני משני צדדיו. והפרויקט השאפתני והמיוחד שנעשה בהר סיני אכן נכשל. ההיתוך לא הצליח ונותר רק ריתוך שמתנדד מפעם לפעם על קראי חיבוריו. ועד היום הוא מקור ראשוני ורב עוצמה למחלוקות פוליטיות, תרבותיות ורוחניות בעם ישראל. אם אנחנו רוצים לדעת מה בעצם קו העומק החוצה ומקדם את ההוויה היהודית על כל גילוייה, הוא בין אין ישראל אלא בתורתו, ותורתו יכולה להיות גם הגות או בשורה חילונית מוסרית. גם רוזנצווייג שכתב, או בובר, שאנשים שמגדירים את היהדות על פי איזה שהם ערכים לאומיים, רוחניים, לאו דווקא דתיים, גם הם אומרים אין ישראל אלא בתורתו. כלומר, אין טעם לקיום של העם אם הוא לא מחזיק תורה מסוימת, דתית או חילונית, אבל מוסרית וכל מה שקשור בכך. לבין התפיסה אין ישראל אלא בלאומיותו או בעמיותו. וכל מה שנוסף ללאומיות הזאת יכול להיות חשוב ומשמעותי, אבל אין הוא הכרחי לעצם השייכות הלאומית. והעניין הזה באמת מתברר היטב אפילו בהגדרה ההלכתית של היהודי. ההגדרה ההלכתית של היהודי זה בן לאם יהודיה ולא מי שמאמין בתורת משה. תשימו לב, זאת ההגדרה, בן לאם יהודיה. ולפני 100 שנה, 99% מהיהודים, 150 שנה, 99% מהיהודים היו אנשים דתיים. אבל לאף אחד לא חשב שלומר שההגדרה של יהודי הוא מי שמאמין בתורת משה. ההגדרה היא הגדרה לאומית, על בסיס מאוד נמוך, אם יהודיה, זה הכל. אבל אין שם שום מרכיב תוכני. וצריך להבין את זה, כיוון שכאשר יבואו הרצאות וכל פעם מנסים להגניב דרך המושג יהודי איזשהו תוכן דתי, אין שם. טעות לומר, טעות לוגית לומר, מוסלמי, נוצרי, יהודי. זו טעות לוגית. צריך להגיד, מוסלמי, נוצרי, יהודי מאמין. אבל אפשר להגיד, צרפתי, דני, תאילנדי ויהודי. יהודי זה שייכות לאומית, בבסיס, בהגדרה, ולא שייכות דתית. דתית יכולה להתווסף, כמו לכל עם אחר. אבל נזקי הניסיון של ההיתוך שלא צלח, והריתוך המתנדד כל הזמן על קרעיו, עדיין הביא ומביא נזקים מבניים מהותיים לתפיסת הלאומיות היהודית-ישראלית, ובמיוחד בכל הנוגע למושג מולדת. המחיר של מה שנעשה בהר סיני, ניסיון הזה בהר סיני, להתיך דת ולאום, המחיר היה החלשה מאוד
מהותית של המושג מולדת. אין עם בלא מולדת. מולדת היא תשתית הזהות של עם. מולדת היא הטריטוריה שמגדירה את תושביה והופכת אותה לעם. מולדת בעצם הוא המושג החשוב ביותר בזהות הלאומית. בעברית וגם בשפות אחרות היא מקבלת מעמד חשוב כמו אב או אם שנותנים לילוד את זהותו. מולדת. וממשיכים להזרים לו אותה כל חייו. במילה העברית מולדת תמונה הולדה. אין עם יכול להגדיר את זהותו בלי להעמיד את המולדת על כל משמעויותיה, מולדת טריטוריה, מולדת כראשונה במעלה. מנהגיו והרגליו, השקפותיו, תרבותו, דתו ואפילו שפתו יכולים לעבור שינויים, אבל המולדת היא הבסיס הקבוע ולא משתנה. מצרים הייתה פעם פרעונית, הייתה פעם כזאת, היו לה שפה כזאת, הייתה לה שפה אחרת, זאת מולדת. הטריטוריה היא נותנת את הבסיס לזהות הלאומית. כך בסין, כך במקומות אחרים. דברים רבים יכולים להשתנות, אבל המולדת היא שמחזיקה את בסיס הזהות הלאומית. גם לבני ישראל צריכה להיות מולדת, כי אין עם ללא מולדת. אבל כיוון שאמורה להיצמד אליה דת מונותאיסטית, חזקה ועשירה, שתגדיר את בריתו עם אלוהיו, על מרכיב המולדת להיות חלוש יותר במבנה הזהות, ותחת פיקוחו ותנאיו של האלוהים. לכן, מתחילת הופעתו של היהודי הראשון על במת ההיסטוריה, אברהם אבינו, וזה לא משנה אם הוא היה קיים או רק משל היה, הדבר הראשון שנעשה בו היה פגיעה או חבלה מכוונת בשייכותו הטבעית למולדתו. לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ראשית כל שוברים בו את הקשר הראשוני אל הארץ, אל המולדת ואל בית אביו. אפשר להגיד את זה שאדם יכול לומר, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, אלך אל ברלין ושם תראה את עצמך. אותו דבר, אותו משפט. שלוש מהויות חזקות נשברות במחי פסוק אחד. ארץ מולדת בית אבא, ותמורתם ניתנת ארץ שאיננה מולדת, אלא ארץ קודש, ארץ יהוד. טריטוריה שתהיה תחת חסדו ופיקוחו של אלוהים. ולכן אין פלא שהעולה הראשון הוא גם היורד הראשון. וכאשר שורר רעב בארץ, אברהם עוזב את הארץ שאיננה מולדת ויורד מצרימה. מדהים. העולה הראשון והיורד הראשון. היהודי הראשון הוא העולה הראשון והיורד הראשון. הרעב החוזר לארץ גם מבריח את נכדו, יעקב, ואת כל בניו מארץ ישראל למצרים. ושם כולם נשארים עד יומם האחרון. הקשר היחיד של יעקב למולדתו מובע בבקשתו להעביר את גוויתו לקבורה בארץ ישראל. כאילו המולדת האמיתית ראויה לנוכחותו של היהודי רק לאחר מותו. וזה אתם יכולים להסתכל בנתב"ג עד עצם היום הזה, כאשר מגיעים ארונות מתים של יהודים שבאו להיקבר כאן ומעלים לנו מאוד את ערך בתי הקברות. זה נשאר. יהודי, יעקב, למה אתה לא חוזר? יש לך עדנים, אתה בסדר, אכלת מספיק במצרים, הדרך ממצרים לארץ ישראל ברורה, עשו אותה כמה וכמה פעמים, מה הבעיה לחזור? לא חוזר. רק מבקש את הגבייה להביא לארץ ישראל. למה יעקב ובניו לא חוזרים לארץ ישראל לאחר ששברו במצרים את הרעב? והרי הדרך הייתה ידועה, ובני יעקב עשו אותה כמה וכמה פעמים. הנה לנו שוב דוגמה חותכת לרפיסות המדיגה של מושג המולדת אפילו לגבי יעקב שכבר נולד בה. שלושה דורות בלבד אחר ההבטחה האלוהית החגיגית לאברהם בעניין המולדת האלוהית, ולזרחה נתתי את הארץ הזאת, וכבר ההבטחה נשברת בידי המובטחים. אבל חמור מסיפורי האבות היא העובדה שעם ישראל לא נולד במולדתו.
אלא בארץ לא לא, מצרים. בתודעה שלנו, לא נוצרנו במולדת. הקשר הראשוני בין עם למולדתו לא קיים בתודעה הלאומית. גם התורה, תעודת הזהות הרוחנית של העם, לא ניתנה במולדת, אלא באזור ביניים, במדבר, באין מקום. כדי שהמולדת לא תפריע לתהליך ההטמעה, לתהליך ההיתוך או הריתוך של הדת המיוחדת לעם המיוחד הזה. אתם תארו לעצמכם, נניח שההונגרים היו אומרים, אנחנו לא נוצרנו בהונגריה, נוצרנו בפינלנד, והגענו כהונגרים מפינלנד להונגריה. הטריטוריה היא היסוד הראשוני של זהות לאומית. לפיכך, כבר בעשרת הדיברות, שאמורות להביע רק ציוויים מוסריים, מקדים האלוהים בדיבר הראשון להביע את נוכחותו ואת פועלו בזהות העם. הוא מקור הכוח אשר שחרר את העם מעבדותו. לא בני ישראל שחררו את עצמם מעבדות, אלא אלוהים. לא הם צריכים להודות על עצמאותם, על לאומיותם, ולכן המולדת היהודה הופכת ממולדת טבעית, ראשונית, למולדת מובטחת, למולדת על תנאי. ולכן עוד לפני כניסתם לארץ היהודה, שכאמור איננה מולדת, הם לא נולדו שם, הם לא נוצרו שם במולדת, אלא ארץ קודש שנמצאת תחת פיקוחו ותנאיו המחמירים של האלוהים, הם נקראים להשמיד ולא לייהד את כל העמים שיושבים בארץ המובטחת. עמים ושבטים שיחסם לטריטוריה הוא יחס טבעי של בני אדם למולדתם. אחד ההוראות הכי אכזריות שנמצאות בתנ"ך ונמצאות בסמוך לעשרת הדיברות, לא תחיה כל נשמה לגבי תושבי כנען, שניתנת זמן מועט לאחר הדיבר לא תרצח, נובעת מן העובדה שכדי שהאלוהים יבטיח את עליונותו הזהותית על מקומה הטבעי והראשוני של המולדת, צריך להשמיד את תושבי המקוריים על מנת שאלה לא יחטיאו או יטו את בני ישראל ביחסם הטבעי הראשוני למולדת, יחס שהוא מהותית מנוגד או אפילו סותר את היחס והזיקה דרך האלוהות לארץ שאיננה מולדת אלא ארץ קודש. אם כן, העניין הזה ש... יש עמים רבים שיהיו בדרך, עמים רבים לא ייגעו בהם, אבל העמים שיושבים בארץ, אותם צריך להשמיד, לא לייהד. לא להגיד להם תצרפו אלינו, כמו שעשו עמים רבים שכבשו טריטוריות וסיפחו את העמים לתוכם. כאן נאמר להם להשמיד אותם. יתרה מזאת, בספר במדבר חוזר ומסביר האלוהים באמצעות משה, שבני ישראל אינם עתידים להגיע לארץ שוממה, למולדת שמתוכה הם נבנים ומתפתחים, אלא חוזר ומדגיש, וזה אמירה מאוד ישרה ברמה מסוימת, אתם מגיעים אל ערים שלא אתם בניתם, אל כרמים שלא אתם נתתם, אתם באים אל מקום שאיננו טריטוריה ריקה ושוממה, אלא אל מקום מיושר, שזכותכם עליו היא רק בתוקף האמנה או הברית שאתם מקיימים עם אלוהיכם. אין לכם זכות טבעית למולדת. הזכות היא רק בתוקף הנאמנות של בני ישראל לצווי האלוהים. אין לכם זכות טבעית, גם לא זכות קניין על ידי כיבוש, אלא רק זכות על תנאי. זה נאמר עוד לפני שנכנס ישראלי אחד לארץ. אתם נכנסים לארץ על תנאי. הארץ הזאת לא שייכת לכם, היא שייכת לכם רק אם אתם תקיימו את מצוות האלוהים ותקיימו את הברית הזאת. לכן הזכות הטבעית והראשונית היא בעצם זכות העמים שיושבים בארץ, בארץ ישראל, בתוקף זכות המולדת. ולכן אותם צריך להשמיד ולסלק כדי ששתי הזכויות המנוגדות לא תתערבבנה זאת בזו והטבעית לא תחטיא את האלוהית. תשימו לב. גם אחרי מה שגרמניה עשתה במלחמת העולם השנייה, אף אחד לא אמר, תיקחו,
תבטלו את גרמניה, תבטלו את הטריטוריה הזאת של העם שהוא עשה את הפשעים הנוראים ביותר. אפילו יהודים לא אמרו את זה. כיוון שהזכות הטבעית לטריטוריה היא זכות ראשונית, עמוקה, שמתוכה מתפתחים אחר כך גם הדורות הבאים. כאן אפשר לציין שבני ישראל התגלו כאנושיים וכהומנים יותר מהאלוהים. ובכיבוש ארץ ישראל הם לא ביצעו את הג'נוסייד האלוהי שנקבע להם כמשימה. אם מתוך חולשה או מתוך חמלה. וכך מאז כניסת בני ישראל לארץ ישראל נשארו בה גם בני עמים אחרים שרואים בטריטוריה של ארץ ישראל מולדת במובן הראשוני והמקובל בכל העולם, וזה עד עצם היום הזה. כלומר, הג'נוסייד האלוהי, וזה ג'נוסייד היה, ממש, כל פרטיו, תקראו, תפתחו את ספר במדבר, ג'נוסייד. לא עשו בני ישראל את הג'נוסייד, לא היה להם כוח או לא היה להם רצון להתחיל להשמיד בלי חמלה, לא תחיה כל נשמה. הם לא עשו את זה. ונשארו עמים אחרים בתוך הארץ, הם נשארים בעצם עד עצם היום הזה. אבל אין די בכך. העיקור וההפחתה ביסוד המולדת בזהות הישראלית-יהודית ממשיך להתברר בחזון הקשה שנאמר במדבר עוד בטרם הכניסה בפועל ארץ ישראל. וכך מזהיר משה את העם. אם לאחר ההתנחלות בארץ ישראל יפר העם את מצוות האלוהים, אם במישור הדתי או אם במישור המוסרי, הוא יענש קשות בידי אויביו שהם בעצם שליחי האלוהים. ושיאה של הפורענות שתרד על העם תהיה בגירושו מארצו ובפיזורו בקרב העמים. אבל, וזה החידוש המהותי כאן, גם מחוץ למולדתו עדיין תשמר זהותו וקיומו של עם ישראל כעם האלוהים. בעוד שכל עם שגורש או איבד את מולדתו, איבד גם את לאומיותו, הרי לבני ישראל הובטח קיום לאומי גם מחוץ למולדת, שהרי המולדת איננה תנאי הכרחי לקיום הלאומי, אלא רק תנאי נוסף, לפעמים רק תיאורטי. האופציה של הגלות כאופציה לגיטימית בתוך מבנה הזהות היהודית ניתנה עוד לפני שמומשה דקה אחת של עצמאות בני ישראל במולדתו. ולפיכך, כבר מאז חורבן בית ראשון ולאורך 2500 השנים שחלפו, העדיפו ומעדיפים רבים מבני ישראל לצאת לגולה מרצונם ולא להסתבך ולהיכשל בארץ שעומדת תחת תנאים אלוהים קשים. הנוכחות היהודית בארץ ישראל, בעיקר באלף השנים האחרונות, היא מזערית. תסתכלו פעם על המספרים, תדקו אותם, לא יומנו. בקושי 1% מכלל העם היהודי. ערב הצהרת בלפור, ב-1917, ישבו בכל ארץ ישראל כ-50-60 אלף יהודים מתוך עם שהתקרב כבר ל-17 מיליון. תסתכלו באנציקלופדיה העברית. החולשה המהותית של מושג המולדת בתפיסה הלאומית היהודית היא בעצם הסיבה האמיתית של הגלות. שסבלה מקטסטרופות כה נוראות שסיען בשואה. זאת גם הגלות שרבים מפני העם היהודי התבוללו בה ונפרדו סופית מהעם היהודי במהלך ההיסטוריה. אנחנו לפי הערכות בערב חורבן בית שני, 70 לספירה, היינו בין 3-4 מיליון בעולם העתיק. בעולם העתיק, אני לא מדבר על המזרח הרחוק. ובסוף המאה הראשונה לספירה, פחת המספר הזה דרסטית, ומספר היהודים בעולם הגיע למיליון אחד בלבד בתחילת המאה ה-18. כלומר, אחרי 1800 שנים, פחת המספר של 3-4 מיליון שהיה בסוף תקופת בית שני למיליון אחד. הרישוי האלוהי לקיומה של הגלות ניתן כבר בהר סיני. שכן, כמו שאמרתי, המולדת אינה תנאי הכרחי לקיום הלאומי. בכל המקרא מוזכרת המילה מולדת רק 21 פעמים. 21 פעמים בכל המקרא מוזכרת המילה מולדת,
מתוכם 11 פעמים ביחס לעמים ולאנשים זרים. ועדיין, עם כל המניפולציה הזאת, כל העבודה המתוכננת הזאת, להתיך את הדת בתוך הלאומיות במדבר סיני, לא צלחה. ומפעם לפעם, עוד במדבר, אלוהים מתייאש מהחומר הלאומי או מהספסוף שקיבל להוציא ממצרים עבור הפרויקט השאפתני שלו. ולפיכך הוא מציע מפעם לפעם למשה להחליף את העם. זה לא הגיע בן ארון, אומר לך, תחליף את העם, העם הזה לא עובד. הוא רוצה לעשות בו איזו מניפולציה כזאת שהיא לא עובדת. ולכן גם יש, או לקצץ שם חלקים עיקשים ובלתי ראויים. ואכן במדבר אנחנו רואים מלחמות אזרחים בתוך העם עצמו. הרג, נניח, סיפור העגל, מיד הורגים עוד 5,000, 6,000, שם המספרים שהורגים. עניין קורח, הורגים, האדמה בולעת אותם. ואחר כך בסוף האלוהים כל כך מתייאש מן העם הזה, והוא לא יכול להחליף, אין לו חומר ממקום אחר, אז הוא משאיר את כל הדור הזה למות במדבר, כדי שיקום דור אחר, שבכלל לא טעם אפילו טעם קטן של מולדת. אפילו את המולדת של מצרים הוא לא טעם. הלוא מפעם לפעם הם היו אומרים, נרים הראש ונשוב על המצרים, כאשר הם היו, לא היה להם מים, או שמשה הרגיז אותם, ואמרו, נרים הראש ונשוב על המצרים. כלומר, היה להם עוד זיכרון של מצרים, של איזה מולדת. אז הוא אמר, כל הדור הזה שיש לו איזה זיכרון ממצרים, שלא יישאר. ויקום דור שהיה בעצם דור שנולד בלא מולדת, אפילו לא במולדת ארעית, יקום דור חדש אחרי 40 שנה של נדודים ומוות, והדור הזה יהיה אולי מועמד להתכה הזאת בין דת ולאום. משה לא נכנס לארץ, וגם הוא מת ונקבר עם הדור שחוסל במדבר, וטוב שכך, כי אם הוא היה נכנס לארץ ישראל, הוא היה רואה איך הפרויקט השאפתני שלו קורס מיד. העם שהגיע סוף סוף למולדתו היהודה, ועד מהרה יצר איתה יחסים טבעיים של עם לטריטוריה שלו, החל להשאיר מעצמו את הדת שרותחה אליו. ואכן אז מתברר שמה שהתרחש בסיני היה רק ריתוך ולא החזק ביותר. מכאן ואילך, עד חורבן בית ראשון, וגלות ישראל בבבל, חוזר בשב המשפט, ויעשו הרע בעיני אדוני. מהם נבואות ההתרסה של הנביאים, אם לא כתבי זעם כנגד בני ישראל, בני עמם שלהם, ולא כנגד הפלישתים או בני החיטי והאמורי, על אשר עברו לדת אחרת, או בוללו אותה בתורת משה. הלאומיות הישראלית אכן נשמרה במולדתו, היא ארץ ישראל. אבל הדת בתקופת בית ראשון היא מתחלפת או לפחות הופכת פלורליסטית, תערובת של דת משה, דת התורה עם דתות מקומיות אחרות, דתות אלילי הבעל והשתורת, הלו הרבה זעם יוצא של הנביאים כנגד המלאכים שמקיימים דתות אחרות, שמקיימים תערובות של דתות אחרות, שזופכים לבעל ולשתורת, שלקחים דבר אלמנטים מתוך בני הארץ, ומערבבים אותם בתוך דת משה, אפילו גם לפעמים זונחים לחלוטין את דת משה. אבל הפגיעה עם הפגיעה המקורית שנעשתה בהר סיני במושג מולדת, ממשיכה לבעבע בזהות הלאומית היהודית. הזלזול והפיחות במולדת כמרכיב יסודי והכרחי וראשוני בכל זהות לאומית, עדיין מרעיל ומסכן את הזהות היהודית. כיוון שהיהודים שלא הבינו את החשיבות העליונה במושג מולדת ובמשמעות המולדת בזהותם שלהם, הם זלזלו גם במשמעות ובקדושת המולדת בזהותם של עמים אחרים. והם החלו לנדוד בין מולדות של עמים אחרים כאילו היו נדודים בין בתי מלון. וזה מדהים. היהודים התחילו להסתובב בעולם, עוברים ממולדת אחת למולדת שנייה, ברמה מסוימת, בלי שום הרגשה, מה זה להיכנס למולדת של עם אחר? אתה נכנס לתוך הזהות שלו. אתה לא יכול לשבת שם כמו איזה בית מלון. זה לא בית מלון מולדת. פולין זה לא בית מלון.
אנגליה זה לא בית מלון, סין זה לא בית מלון, זה מולדת, זה זהות. ולכן אם אתה נכנס לשם, אתה נכנס לתוך זהות של מישהו אחר. ולכן אין פלא, אפילו אם אתה מתנהג כראוי, ואתה שומע על כל החוקים, וכפציינט בתוך בית המלון הזה אתה משלם, ואתה נוהג טוב, ואתה לא שובר, ואתה בסדר. עדיין אתה נכנס לזהות של עם אחר. ולכן גם יוצא גם הדבר הזה של השנאה הזאת והאי בהירות. מה בדיוק היהודי עושה כאן? הוא אומר לשנה הבאה בירושלים. הוא לא אומר שזאת תהיה המקום הסופי שלו. לשנה הבאה בירושלים. הם אמרו לאורך כל הדרך והתכוונו לכך. לא שלא התכוונו לכך. אנחנו רואים שהתכוונו לכך כיוון שאנחנו רואים שהיום מחצית מן העם היהודי יושב כאן. אבל בסופו של דבר אתה אומר לשנה הבאה בירושלים, אתה יושב בפולין, בהונגריה, בארגנטינה, בכל מקום, ואתה לא מבין שאתה נכנסת לזהות של עם אחר. לכן הם יכלו בקלות כזאת לעזוב את הארצות שבהם התגוררו. מפעם לפעם עוזבים ארץ, עוזבים. כאן אתה, אני יודע, המסחר עובד בארץ אחרת, מיד אתה עובר לארץ אחרת. הארץ זה לא המולדת שבמובן הזה של מחזיק את הזהות. ואנחנו יכולים לומר גם על עצמנו כאן. אם יש לנו כבר 800 אלף או משהו כזה יורדים שנמצאים כבר, אז הם גם זהות. חלק מהם מצביעים לטראמפ היום בלילה, הם יצביעו ככה, זה מסתבר. תחיית המתים, מעניין, הארץ כארץ קודש, תחיית המתים תיעשה בארץ. ולכן יש כל הדיבור הזה על גלגול מחילות. כלומר, אפילו אם אתה תמות בפולין, או תמות בצרפת, או תמות במרוקו, אתה בסופו של דבר יבוא יום ויהיה גלגול מחילות, והמקום שנבטת ובו נקברת, זה לא המקום הסופי שלך. ומשם בגלגול מחילות, אתה יגלגלו אותך בחזרה לארץ הקודש, לארץ ישראל, ומשם תקום לתחייה. רק כאשר האנטישמיות החילונית הלאומית הרצחנית החלה לקעקע בסוף המאה ה-19 את ביטחון הקיום היהודי המלונאי, החלה אט אט ומתוך התנגדות פנימית רבה ונרחבת, אני רוצה שתמיד תזכרו שהציונות הייתה צריכה לעמוד מול התנגדות חזקה ביותר, ראשית כל בתוך העם היהודי. אם היו עושים בחירות חופשיות בעם היהודי בתחילת המאה ה-20, בחירות חופשיות בכל העם היהודי, המפלגה הציונית הייתה מקבלת 8%, לא יותר. רוב העם מכל צדדיו, דתיים, בונדיסטים, רפורמים, כל מה שאתם רוצים, כולם, כל אחד מסיבות אחרות, התנגד התנגדות חמורה לציונות. ובעצם רק מיעוט מן העם, מיעוט, הבין שצריך לשקם את מושג המולדת שנפגע מהותי בהר סיני, ולהשתדל לבנות אותו דווקא, אם אפשר, בשממה. יש משהו סמלי בזה, שכאשר באו הציונים, הם לא באו כמו שבני ישראל באו ממדבר סיני, והלכו אל הערים והכרמים שבנו אחרים, ואלוהים אמר להם, כן, תיכנסו לכרמים האלה ולבתים האלה, מגיע לכם כבר שאתם הולכים להיות עם האלוהים. פה הלכו אל השממה. הלכו אל המקומות, על ביצות עמק ישראל או שמות הנגב, ולא מתוך הערים והכרמים של בני ישראל, כפי שהובטח בהתרסה הפרובוקטיבית בהר סיני. אין כל ספק שהמכה האנושה שהונחתה על העם היהודי במלחמת העולם השנייה, שבה שליש מן העם הושמד תוך 5 שנים, לא בגלל טריטוריה, לא בגלל דת, לא בגלל אידיאולוגיה, לא בגלל נכסים, אלא השמדה איומה ויצרית, השמדה של חיידקים מדומים. היא שזעזע את תודעתו של העם האומלל, שהבין שגם הוא חייב, כמו כל עם אחר, לבנות את לאומיותו בטריטוריה במולדת. אני חושב שעדיין לא עיכלנו מה קרה בשואה. עם כל הזיכרונות, עם כל הפרטים, עם כל העסק. זה כישלון, ראשית כל כישלון שלנו.
לא הבנו. האורות האדומים נצצו כל הזמן, לאורך כל ההיסטוריה. פוגרומים, מסעי הצלב, גירוש ספרד, כל הזמן אמרו, מסוכן, מסוכן, אל תישארו כאן, מסוכן. ולא הבינו. והמכה הזאת, שבמושגים של עם אחר, בכלל אי אפשר אפילו לתאר את זה. שאני אומר, מדבר על צרפתים, אני אומר להם, תארו לכם 20 מיליון צרפתים נעלמים במשך 5 שנים, ואין להם אפילו קבר. המכה הנוראה האיומה הזאת, לא בחינם, מעמידים את השואה כמכה של שונה משואת הארמנים, שואה משואות אחרות, אנחנו מתגאים ואומרים, זאת היא שואה, אל תערבבו זה עם שואות אחרות, נכון לא לערבב את זה עם שואות אחרות. בקומבודיה הרגו, החמר רוז' הרג שם בגלל אידיאולוגיה, הארמנים הרגו בגלל טריטוריה, במקומות אחרים ברואנדה היו סכסוכים לאומיים בין שבטים, פה הרגו לחינם, לשום סיבה, כמו חיידקים. ואז הבינו, הבינו לפי זה, והאמירה של ז'בוטינסקי, אם לא תחסו את הגולה, הגולה תחסל אתכם. הוא אמר את זה עוד לפני השואה, הוא מת ב-1940, אבל האינטואיציה שלו, שהוא אמר ליהודים, אם לא תחסו את הגולה, הגולה תחסל אתכם, וזה מה שקרה. אני לא חושב שהוא חשב על דבר כזה כמו מחנות המוות ועל תאי גזים. אבל הוא ידע באינטואיציה ואמר להם, תזוזו. והנה, התודעה הזאת חדרה, מולדת. ובתחילת הציונות, כמה שרנו שירי מולדת. היה צריך לטפטף עוד ועוד שירי מולדת, כמו שמטפטפים את הרפואה הכימותרפית לחולי סרטן. הסרטן הוא אי-הבנה מה זה מולדת. תפטפו, מולדת, מולדת, שירי מולדת, עוד מולדת, מולדת. כדי להחזיר את היסוד הזה שנפגם, שנתקע. ובאמת, לשנה הבאה בירושלים איננו כפי שנטען רק ריטואל דתי סמלי חסר תוקף ממשי, אלא אופציה קיומית אמיתית שאכן התגשמה ובמהירות היסטורית מדהימה. בתוך 100 שנה, חצי מן העם יושב במולדת, חצי מן העם, תוך 100 שנה. השאלה הגורלית לגבי המשך דרכה של מדינת ישראל איננה חלילה בניסיון לשקם את ההיתוך שלא צלח עוד בראשית הדרך, אבל האם לבצע סופית את פירוק הריתוך בין דת יהודית לבין לאומיות ישראלית, במיוחד לקראת התסבוכת הטרגית של הדו-לאומיות, שאליה אנחנו גוררים ונגררים בעברוננו ובעיבלתנו, אבל גם בהקשות ובפסיביות של הפלסטינים. אנחנו הולכים, ואומר לכם אדם שבמשך 50 שנה האמין בעניין של שתי מדינות לשני עמים, ועל זה הלכתי, 167, זה עמדתי עם כל האנשים שאמרו את זה, והלכתי עם זה. ואני מאמנתי בזה, וחשבנו שזה הפתרון הנכון, וזהו. אבל הפתרון הזה, לפי דעתי, נעשה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. באשמתנו, גם באשמת הפלסטינים ברמה מסוימת. אנחנו בעצם טרפדנו את האפשרות הזאת. ולחלק את הארץ הזאת, כנראה כבר אי אפשר. אף אחד לא יוכל לחלק את ירושלים. ואף אחד לא יוציא 400,000 אנשים משטח C, שזה בערך 60% מן הגדה, זה לא ילך. אנחנו עומדים ומסתכלים על זה, ויכולים לחזור, ואני אומר את זה כאיש שמאל מובהק, שזו הייתה אמונתו, ועל זה הוא רצה, ועל זה הוא לחם, כאשר עוד אנשים אמרו, אין עם פלסטיני, וארץ השלמה וכו', אמרנו, כן, שתי מדינות לשני עמים, אני רוצה להגיד לכם, מבחינתי, יש לי מריבה עם חבריי, לפי דעתי הפתרון הזה הוא כבר לא יוכל להתבצע. ולכן, ואני אשכח, שהדת היהודית היא מרכיב רב עוצמה ורב משמעות בזהות ובתרבות היהודית הישראלית. וכיוון שהיא תפקדה כמרכיב דומיננטי בזהות היהודית במשך מאות השנים ארוכות של הגלות,
ועדיין היא מרכיב יסודי בזהותו של מחצית העם היושב מחוץ ישראל, יש לה עוצמה, כוח ונוכחות גדולה יותר מאשר הקתוליות כמרכיב בזהות הצרפתית או האיטלקית, ואפילו יותר מן האסלאם בזהות המצרית או הטורקית. ולכן נשאלת השאלה, האם הדו-לאומיות, אנחנו כבר מדינה, בקו הירוק אנחנו כבר מדינה קצת דו-לאומית, 20% בני עם אחר זה כבר משהו דו-לאומי, מדינת ישראל כפי שהיא היום, בקו הירוק, היא כבר גם עם 20% בני עם אחר. האם אנחנו במצב של, דו-לאומיות גדולה, האם אנחנו הולכים לחזור לתקופת בית ראשון על כל נפתוליה וסכסוכיה, והריתוך בין הדת והלאומיות יתפרק סופית, או שיהיה כאן משהו אחר שאי אפשר לדעת איך הוא יעבוד. בסימנים ראשונים אפשר כבר להבחין בשותפות הנמשכת והמבורכת, לדעתי, של מוסלמים, נוצרים ודרוזים אזרחי ישראל בזהות הלאומית הישראלית ההולכת ומתגבשת כאן בכל המובנים. שופטים עליונים ומחוזיים ערבים, פלסטינים, מוסלמים ונוצרים, שגרים וקונסולים בני המיעוטים שמייצגים בנאמנות את ישראל, מפקדי חטיבות דרוזים ומנהלי וראשי מחלקות בבתי חולים שהם ערבים, נוצרים ומוסלמים. כולם דוברי עברית רהוטה שפועלים באופן מתמיד בתוך הקודים הפנימיים של הזהות הישראלית הנבנית, ובכך הולכים ונעשים במידה מסוימת דומים לשופט יהודי אמריקאי שמפרש ובונה את החוקה האמריקאית עבור כל האומה האמריקאית, או לשר תרבות יהודי צרפתי שמעצב את תרבותה ומורשתה של צרפת. יש את התהליך הזה, הוא קיים, אמנם לגבי מיעוט. וכאשר שופט ערבי דן את נשיא מדינת ישראל לשבע שנות מאסר, לא היה פוצה פה ומצפצף, להתקבל באופן טבעי. האם תהליך כזה של מיזוגם של בני דתות אחרות, אני לא אומר בני עם אחר, בני דתות אחרות, לתוך המערכת הלאומית של הזהות הישראלית, האם התהליך הזה יוכל להתקדם או שהוא יעצר, או שהוא ייבלם? בכל אופן, האם יד האזרחות הלאומית תוכל לרכך את ההתנגדויות הצפויות למהלך הזה? שהוא מהלך טבעי שנמצא בכל מקום אחר, ושהיהודים משתתפים בו. היהודים, אמריקאים, משתתפים בכל הקודים האמריקאים, הם בעלי דת אחרת מאשר דת הרוב, והם עומדים בזה בלי בעיה. לא כך קיימים, היהודים בפזורה לא יוכלו לומר מילה נגד זה. כאשר הם רואים מפקד חטיבה בצוק איתן, מפקד חטיבה דרוזי, שמנהיג חטיבה של יהודים או של ישראלים יהודים, מנהיג אותה ונותן לה את ההוראות ונותן לה את הפקודות ונותן לה את הקודים. האם זה יוכל להיות גם במסגרת הדו-לאומית הגדולה? זאת שאלה קשה ביותר ושאלה לא ברורה, והשאלה היא אם אנחנו הולכים לקראתה בצורה כזו או אחרת בניסיון איכשהו לפתור את בעיית הכיבוש כפי שהיא נראית היום. ואם הפלסטינים יסכימו לשתף פעולה בעניין הזה. זהו תהליך היסטורי ארוך מאוד. אני ברמה מסוימת מאמין בו על פי הדגם של המיעוט הערבי בישראל. ולא לחינם שהיה כאן סקר כאשר רבים, כי יותר מ-50% מערבים ישראלים אמרו, אני גאה להיות ישראלי. לא, אני מוכן להיות ישראלי, או אני סובל את הישראליות הזאת, אלא אמרו, אני גאה להיות ישראלי. כלומר, הם עמוק כבר, נכנסו עמוק דרך השפה ודרך הטריטוריה. אלה לא פליטים, זה לא הפליטים הסורים בגרמניה או אלג'יריים בצרפת, אלא אנשים ששייכים לטריטוריה הזאת, שזאת המולדת שלהם, שיש להם יחס טבעי למולדת הזאת, כמו שלנו יש.
מבחינה זאת, זה לא בעיה שאתה צריך, כמו שאומרת צרפת, להקל את המוסלמים בתוכה. הם באים ממקום אחר, עם קודים אחרים. אלה אנשים שחיים בתוך הקודים שלנו. השאלה היא אם הדגם הערבי-ישראלי יוכל להתרחב גם לגבי השאר. אני רציתי שתי מדינות, וזה היה הפתרון הפשוט ביותר, והנכון ביותר, והמוסרי ביותר. אבל הפתרון הזה הולך ונהרס, הוא בלתי אפשרי יותר. צריך להכיר בזה. ולכן, במקום להשלות את עצמנו באשליות שווא, כדאי ללכת אל הדרך הזאת שמחכה לנו. אני ברוך השם בן 80, זה לא בעיה שלי, אני כבר לא אהיה פה, אולי גם חלק מכם לא יהיו כאן, אבל זה הבעיה של הדורות הבאים. תודה רבה. ברשותכם, עיתותינו בידינו עד השעה 7:30, וניתן אפשרות לשניים, שלושה מקרב הנוכחים כאן לשאול שאלות. כהערת ביניים בין הצגת השאלות לדו-שיח שיהיה בין הקהל לבין המרצה, אני רוצה לומר שההצעה הזאת של א' בית יהושע, מבחינתי, מבחינת תיאורטית, הייתה באמת הוכחה ניצחת לכך שבסדרה הזאת אנחנו עוסקים מצד אחד בשאלות היסטוריות, פילוסופיות, תיאולוגיות במובהק, אבל השאלות האלה אצלנו בהקשרים של הקיום שלנו כאן בארץ, בניגוד אולי לקיום הנורווגי, כמו שאמרת באירוניה, יש השלכות ישירות לגבי הכרעות מדיניות פרקטיות שנוגעות ליומיום שלנו, ובאמת הוצאו כאן כמה דיאגנוזות מעניינות, פרוגנוזות מעניינות, דברים מאוד מטלטלים, אני בטוח שלא כולם מעוררי הסכמה, אבל יש פה בהחלט חומר למחשבה. בן עוזרי הוא מתאם התוכניות החדש של המרכז, והוא יסוב פה עם המיקרופון כדי להקל על השואלים. מי רוצה להיות השואלת הראשונה? בבקשה, בן, אתה יכול לגשת אליו. תציג את עצמך ותציג את השאלה. חיים, גמלאי של אוניברסיטת תל אביב. מדוע מגנים כל כך היום מנהיגים, בלי לציין שמות כמובן, כולם, פחות או יותר יודעים במי המדובר, שעוסקים בשואה ומזכירים שואה בכל מיני הקשרים? מגנים אותם כאילו עושים דבר שהוא כוח יגונה. אתה שואל אותי במגנים? לא, אני שואל מדוע לא אדוני המרצה, אני שואל היום בתקשורת בכל מיני אבל איך אתה גוזר את זה מתוך ההרצאה הספציפית? משום שהמרצה דיבר על השואה כאחד המרכיבים החשובים ביותר להתהוות של הזהות החדשה היום. כן. הרי השואה השפיעה, אני גם כחוקר שואה, בעברי כתבתי אחד המחקרים הראשונים בדת ושואה, הבנתי את זה כבר אז, אבל בשנים האחרונות אני אשתתק, משום שבכל... אוקיי. תרצה לענות על השאלות במרוכז? במרוכז. נצבור כמה שאלות, ואז בן תיגש לשם. שמי אברהם שומרוני, אחרי סעודה אינטלקטואלית כזאת, תזה פנויה לתרפיות, evidence-based, נראה לי פשטני כביכול להתייחס לנקודה אחת, אם כי נקודה שהיא כאין סיכום, ובכל זאת, אם מותר בשניים, שלושה משפטים, האם הכישלונות צריכים להיות לנו למופת, לדגם, או דווקא לא הצלחנו, לא הצלחנו, נפלנו וקמנו. אני מדבר על, כמו שאני עליתי, על מנת לחיות במדינה ריבונית, יהודית.
על אף שההתפתחות ממש ממש רחוקה ממה שחלמתי ורציתי לבנות ולהשתתף בה, ובכל זאת, בינתיים התחזית היא באמת לא אופטימית, אבל אין מנוס. אני לא רוצה, אני לא אגיד חס וחלילה, התאבדות לאומית, אבל אני רוצה עם כל מה שדרוש להמשיך להיאבק על מנת שתהיה מדינה יהודית עם סביבה יהודית ותרבות יהודית תופפת אותי עם על בסיס הומניסטי, עם לאומים, עם אזרחים שאינם ממה שקוראים זרע אברהם. ובכל זאת אני רוצה להגיע לזה ולא מה שלמעשה כבר היה לנו, ולא לטובתנו, שניסינו להתבולל, בזה אני מסיים. כן, השאלה ברורה. אנחנו ניקח עוד שאלה אחת, שם בין, בחלק, באגף, שתי שאלות, ואחר כך ניתן למרצה להשיב עליהן. אנא, המתינו איתנו בסבלנות לתום המושב. יורם קול. השאלה שלי, אני חושב אל המיקרופון, דבר אל המיקרופון. כן. אבל בקיצור, אם אפשר לנסח את השאלה. מובן. המהויות שעושות את העם היהודי, לפי מה שאתה, לפי דבריך, זה מולדת או ארץ ודת משה. אבל זה לא בדיוק משכנע. יש איזה מכנה משותף נוסף לעם היהודי. אז והוא? והוא, אני רוצה להשאיר לך. אוקיי. אז בין עוד שאלה אחת, ואנחנו נסתפק בזה, השאלה שם, השואל הבא, ואז נעבור לחלק. אליק דיווינסקי פשוט רוצה להסתכל על המצב. כן, תודה. הבנתי שהפתרון של שתי מדינות לשני עמים, אתה לא רואה אותה. הבנתי את החלק של ערביי ארץ ישראל. באי פתרון, איפה אתה רואה את הפלסטינאים? בכל זאת יש פה כמה מיליונים. מה קורה איתם? איך אתה רואה את זה? נראה לי שהייתה התייחסות לזה, אבל ניתן לאברהם יהושע לשלב את כל השאלות האלה לתשובה אחת, בבקשה. אני ללא ספק, עניין השואה הוא חשוב מנוגמתו, אלא השאלה היא איך מסבירים אותו, איך מעבירים אותו. האם מעבירים אותו רק מה עשו לנו, או ששואלים את עצמם איך הגענו לזה. זאת השאלה היותר מעניינת. אני זוכר שכאשר בימי ילדותי בכלל לא היה יום שואה, יום השואה בכלל נוסד רק בשנות ה-50 או משהו כזה. לא דיברו, הנוצלים עצמם לא רצו לדבר. הם דחקו את זה. היו להם סיבות משלהם, אני מכבד אותם. אבל השאלה היא שאם אתה בא וכל הזמן מספר מה עשו לך, ואתה שואל את עצמם, לא שאלת עצמך איך נכנסת למצב כזה. למה בכלל נדבקת לגויים? למה התחלת, למה כבר מגלות בבל, גלות בבל? אחרי 40 שנה, כשקורש אומר לעם, תחזרו ותבנו את בית המקדש, חלק גדול מן העם שבחה שם על נערות בבל כבר לא חוזר. והחלק שחזר כועס עליו, על אלה שלא חזרו. וזאת הגלות הראשונה, היא לפני 2500 שנה. והיא רצונית, לא הגלו אותנו. לא הגלו אותנו, הרומאים לא הגלו אותנו, תבדקו בכל ספרי ההיסטוריה. לא יכלו להרים כאן 2 מיליון בני אדם ולהגלות אותם. אנחנו לאט לאט עזבנו את הארץ הזאת. אז לכן להבין גם מה זה נקרא להיכנס לתוך זהות של עם אחר במולדת שלו, ומה זה יכול ליצור. אני לא נותן לגיטימציה כמובן, אבל אני רק אומר, אתה לא נכנס למקומות שיש בהם אש. לכן השואה היא חשובה ביותר, אבל השאלה היא איך מעבירים אותה. עכשיו אתה מדבר, אנחנו עם שהתבולל בעמים אחרים, המספרים ידועים. הגיעה השעה שאנחנו נבולל עמים בתוכנו.
יש לנו את הכוח, אגב, זה היה גם בתקופת בית שני, לפי ההיסטוריה, בימי ינאי, הוא לקח עמים אחרים שכבש אותם והכניס אותם לתוך הלאומיות, לתוך הלאומיות היהודית, הישראלית. הישראליות, ואני מציע בכלל להשתמש במושג ישראלי ולא במושג יהודי. בכל התנ"ך אין המילה יהודי, בכל התנ"ך. בכל סידור התפילה אין המילה יהודי. השם של העם הזה הוא ישראל, בני ישראל. תרדו מן המושג יהודי, זה בני ישראל. אם היה נכנס כאן משה רבנו ודוד וישעיהו וכו', והייתם שואלים אותם מי אתם, הם היו אומרים אנחנו ישראלים או בני ישראל. הייתם אומרים להם אתם יהודים, הם היו אומרים אנחנו לא מבינים מה אתה אומר. למה אנחנו קראנו למדינה הזאת ישראל? שם הטריטוריה ארץ ישראל. ראשית כל תחזור למושג ישראל. זה המושג האמיתי. זה השם האמיתי של העם. ולכן גם, כאשר אתה אומר מה אני אעשה עם, כמו שעשית עם הערבים הישראלים, אתה תכניס אותם לתוך הלאומיות שלך. יש להם דת אחרת, לא תוכל להמיר את דתם. אבל אתה יכול להכניס אותם לתוך הקודים הלאומיים שלך, כשם שאנחנו נכנסנו לקודים לאומיים של עמים אחרים. אנחנו נכנסנו לקודים לאומיים של אחרים, אנחנו אמרנו להם, דתנו אחרת, אבל אנחנו, אתם עם נוצרי, או אתם עם מוסלמי, אנחנו יכולים להשתתף בתוך הקודים שלכם. שתהיה לנו אמונה בכוחנו, לבולל בתוכנו. אני לא רציתי את הדו-לאומיות, אני חוזר ואומר את זה. לא רציתי אותה. וזה פתרון קשה ביותר. אנחנו באיוולתנו עשינו את זה. והשיעור בעזה היה שיעור משני הצדדים, גם מהצד של החמאס וגם מהצד של אלה שפונו שם באיסורים נוראים. 8,000 איש ישבו על 1.5 מיליון פליטים שם, וכמה קשה היה להוציא אותם. אתה תוציא 400,000 יהודים מיהודה ושומרון? לעולם לא תוכל. ולכן הבעיה היא של האופציה הדו-לאומית, לצערי, שהייתה אגב בתפיסה הראשונה של הציונות, כאשר הציונות באה לכאן ב-1917, אז היו 17 מיליון יהודים בעולם, ופה היו 550,000 פלסטינים, אז אפשר היה לדבר על ארץ ישראל השלמה. וכך חשבו אז, כן, כבר שהמספרים היו חד משמעיים, יכולת לקחת, והרצל וכו', והשאר, ודאי שחשבו שיש להם את הכוח. אבל איבדנו 6 מיליון, והחלק גדול לא הגיע לכאן בכלל, ואנחנו עומדים עכשיו 6 מיליון מול 4 מיליון, פחות או יותר. זה תהליך איתי, זה תהליך מסובך, זה תהליך, אבל זה תהליך שבכל אופן, יש בו, אני לא אומר שהם ישתפו איתו פעולה, אבל אתה יכול להעמיד אותו כאופציה על סמך הניסיון שלא נכשל עם ערביי ישראל. אבל זה גם שאלה אם אתה רוצה לעשות את זה, אם אתה מעמיד את זה, או שאתה רוצה ללכת רק עם החיילים שם, להחזיק אותם ככה ולהמשיך את זה לעד. לכן המחנה המשותף, אדוני, יש המון מחנים משותפים. כמו שבכל עם יש מחנה משותף, אבל שכל המחנה המשותף הוא מולדת. זה היסוד. אין צרפתי שיכול לחשוב על צרפתיותו בלי צרפת. הוא יכול לחשוב על מולייר או לא יחשוב על מולייר. הוא יכול לחשוב על הנוטרדם או לא לחשוב על נוטרדם. אבל הטריטוריה, ראשית כל צריך לשקם, וזה תכלית ההרצאה שלי, לשקם את היסוד שנפגע, יסוד הטריטוריה, יסוד המולדת. תודה רבה. רבותיי, תרשו לי, אני מבקש להודות בשם כולנו לאברהם בית יהושע על הרצאת פתיחה מאלפת, מאתגרת, מטלטלת, שעוד נתווכח עליה הרבה, ובאמת הוא נתן בעצם את הטון, כמו הכנר הראשון שנותן את הטון לקונצרט כולו. 3 הערות קטנות בסיום. קודם כל, פרופסור עזר גת, מחבר המאמר שהזכרת בתחילת הדברים, מלמד בין היתר מדע המדינה באוניברסיטת תל אביב, כך שלא צריך להרחיק לכת
כדי לשמוע גם אותו. בשבוע הבא יבוא הנה פרופסור אחר מן החוג למדע המדינה, פרופסור יוסי שיין, שירצה על הנושא יהדות אין, ישראל אאוט. יש כבר כמה נקודות שמשיקות להרצאה שלך. ודבר אחרון, וזה באמת חשוב לכולנו, מעתה ואילך אנחנו מצלמים את ההרצאות, החל ממחר ומחרתיים תוכלו לראות אותן על האתר של המרכז, מרכז סימבליסטה, ואני חושב שההרצאה כמו זו של א' ב' יהושע, שלא הייתה קלה למרות שהייתה נהירה, אבל היו בה הרבה מאוד מורכבויות, למי שיש פנאי כדאי לעשות שיעורי בית ולצפות מחדש. אז תודה שבאתם וערב טוב.